Okay, also ich schaue mal auf Facebook. Also, bonere. Sirton leteisha. Cosinus 2x minus 3 cosinus x. Cosinus 2x minus 3 cosinus x. ועוד 2 שווה 0, בסדר? אז קוסינוס 2x זה 2, כן, אז תראו, פה יש לי קוסינוס ויש לי 2, אז שווה לי דווקא להפוך את הקוסינוס הזה למשהו עם קוסינוס בריבוע, ואז לעשות משוואה ריבועית. אז זה דווקא דוגמה טובה. אז קוסינוס 2x שווה ל2 קוסינוס בריבוע x מינוס 1, זה הנוסחה שבה אני אשתמש. אז יש לנו 2 קוסינוס בריבוע x מינוס 1 מינוס 3 קוסינוס x ועוד 2 שווה 0. אז קוסינוס x זה t, קוסינוס בריבוע x זה t בריבוע. אנחנו מקבלים 2t בריבוע, 2t בריבוע מינוס 3t, יש לי 2 פחות 1, זה ועוד 1, שווה 0, ואו שתמצאו שורשים, לי אין פה, כן, אני בלי מחשבון, אני אעשה פירוק, מינוס 2t, מינוס 3t זה מינוס 2t מינוס t, ועוד 1, ואני לוקחת השני, מוציאה מפה 2t, אז 2t כפול t מינוס 1, מינוס 1 כפול t מינוס 1 שווה 0, אז אנחנו מקבלים 2t מינוס 1 כפול t מינוס 1 שווה 0, שזה אומר t שווה חצי, 2t מינוס 1 שווה 0, t שווה חצי, או t מינוס 1 שווה 0, זה אומר t שווה 1. כמובן ש-t, איך אני אומרת פה? t היה קוסינוס x, אז אנחנו מקבלים קוסינוס x שווה חצי, או קוסינוס x שווה 1. בסדר, אז תזכרו שקוסינוס x שווה 1, יש לכם ממש בדף נוסחאות, לפי מעגל היחידה, הקוסינוס שווה 1 ב-0 מעלות. אז קוסינוס x שווה 1, זה אומר x שווה ל-180, לא 180, 360 מעלות, אוקיי? וקוסינוס x שווה חצי, אז אתם עושים שיפט קוסינוס חצי, מקבלים 60, אז קוסינוס x שווה לקוסינוס 60, ושוב לפי הדף נוסחאות, x שווה לפלוס מינוס 60 ועוד 360 מעלות k. בסדר, אני מקווה שזה עזר, אם לא אתם יכולים לעשות לי שאלות. היו עוד שאלות לדעתי בפייסבוק. רגע, 19 ו-20. אוקיי, אז 19 זה סינוס 8x שווה לסינוס 4x, אז 19, סינוס 8x, שווה לסינוס 4x מינוס 2 סינוס 2x. סינוס 4x מינוס 2 סינוס 2x. אוקיי, הייתי רוצה שוב להוציא גורמים משותפים, אז בואו קודם כל, סינוס 8x זה 2 סינוס 4x קוסינוס 4x. אני כבר מעבירה הכל לגף, וסינוס 4x זה 2 סינוס 2x קוסינוס 2x מינוס סינוס מינוס 2 סינוס 2x שווה 0. כן, אני הפכתי, זה שווה ל2 סינוס 2x קוסינוס 2x, וזה שווה ל2 סינוס, כן, שימו לב כמה פעמים אני משתמשת פה בנוסחות של זווית כפולה, כן, אז מאוד מומלץ להשתמש ככה, להכיר אותם טוב בכל הסוגים. אוקיי, את הסינוס 4x הזה אני שוב יכולה להפוך לשני סינוס 2x קוסינוס 2x, ואז אנחנו מקבלים 4 סינוס 2x קוסינוס 2x קוסינוס 4x מינוס 2 סינוס 2x קוסינוס 2x מינוס 2 סינוס 2x, זה שווה ל-0, אפשר לצמצם פעם אחת של 2, אז פה אני נשארת עם 2, ה-2 הזה הולך,
ואפשר להוציא, כמובן אל תחלקו בסינוס 2x, אבל כן אפשר להוציא אותו מחוץ לסוגריים, סינוס 2x כפול קוסינוס 2x, קוסינוס 4x, מינוס סינוס, סינוס 2x עושה את הסוגריים, מינוס קוסינוס 2x, מינוס 1 שווה 0, זה כבר נותן לנו תשובה אחת שסינוס 2x שווה 0, 2x שווה ל-180 מעלות k, x שווה ל-90 מעלות k, זה סט אחד של תשובות, ואני עוברת למכופל השני, קוסינוס 2x קוסינוס 4x, מינוס קוסינוס 2x, מינוס 1 שווה 0. אז שוב, יש לנו פה קוסינוס 2x, קוסינוס 2x ומספר, אז בואו נביע את קוסינוס 4x גם כן בעזרת קוסינוס 2x, אז קוסינוס 4x שווה ל-2 קוסינוס בריבוע 2x מינוס 1. אז פה יש לי 2 קוסינוס בריבוע 2x מינוס 1. אז מה אנחנו מקבלים? אנחנו מקבלים קוסינוס 2x כפול 2 קוסינוס בריבוע 2x מינוס 1 מינוס קוסינוס 2x מינוס 1 שווה 0. שימו לב שאני יכולה בשלב הזה לעבור ל-t, ואני אכן אעשה זאת. יש לי פה t, 2t בריבוע מינוס 1t. בסדר? אז מה אנחנו מקבלים? נרד רגע. אז יש לנו t כפול t בריבוע מינוס 1 מינוס t מינוס 1 שווה 0. בואו נפתח את הסוגריים, מינוס צד שמאל. t בשלישית מינוס t בריבוע מינוס t מינוס 1 שווה 0. יש לי כאן הרגשה מוזרה שיש לי בעיה עם איזה סימן, כן? אתם רואים את הבעיה? יש לי פה, חסר לי פה איזה מינוס. בואו נסתכל רגע, או פה איזה פלוס. בואו נסתכל רגע בתרגיל. סינוס 8x, סינוס 4x, אז כשזה עובר, זה עובר במינוס. זה היה צריך לעבור בפלוס, אז בואו נתקן את זה רגע, אני מקווה שנספיק בסרטון הזה. אז יש לנו פה פלוס, בואו נמצא איזה צבע יפה. זה פלוס פה, לא, זה לא צבע מספיק, זה פלוס, וגם פה זה פלוס, אז פה זה פלוס 1, פלוס 1, פלוס 1, פלוס 1, כן, אז למה זה היה חסר? כי עכשיו יש לנו פירוק, כן, אז הפירוק הוא, יש לנו t בשלישית מינוס t בריבוע מינוס t פלוס 1. אז יש לנו, אני מוציאה מהשני המחוברים הראשונים t בריבוע, אני מקבלת t מינוס 1, מינוס t כפול t מינוס 1 שווה 0, שזה אומר t בריבוע מינוס t, כן, יכולתי כבר פה, לא חשוב, כפול t מינוס 1 שווה 0, שזה אומר t, כן, t כפול t מינוס 1, כפול t מינוס 1, אז זה כפול t מינוס 1 בריבוע שווה 0, שזה אומר t שווה 0, או t שווה 1. אבל t היה קוסינוס 2x. אז אנחנו מקבלים ככה, הפתרון השני נקרא לו 2a, זה קוסינוס 2x שווה 0, אז קוסינוס שווה 0, אני מזכירה, כשהייתה לציר x הוא 0 ב-90 ועוד 180 k. 2x שווה 90 ועוד 180 k. אז x שווה 45 ועוד 90 מעלות k. בסדר? אז 90 מעלות k, 90 מעלות k ועוד 45. ו-2b זה t שווה 1, קוסינוס x שווה 1. סליחה, קוסינוס 2x שווה 1, 2x שווה 360 מעלות k, x שווה ל-180 מעלות k. בסדר, אז בסדר, זה התשובות, וגם נגמר הזמן בדיוק.